היום אני הולך להסביר לכם למה כל כך מטורף להיכנס לחנות שלנו ולמה שווה לעקוב אחרי האתר שלנו. אז בואו תראו, יש לנו במלאי ז'אן פול גוטייה לבו פרדייס גרדן, יש לנו טורינו 21 ב-100 מיל, יש לנו סטפן אברט לוקאס גוד אוף פייר. אני רוצה פשוט להציג לכם את כל הדברים הכי מטורפים שיש במלאי, ובעיקר אצלנו יש ערביאן טונקה של מונטל, יש לנו פרנץ' ריביירה של מנסרה, גם בושם משוגע לקיץ שכמעט ואין להשיג אותו. חברים, אורטו פריזי מגמר, מישהו בכלל ראה את זה בארץ לאחרונה? יש את זה אצלנו. גם קיים לנו הקויום במלאי, אפשר לבדוק. אל חרמן, אמברוד אקווה דובאי, גם יש לנו במלאי. נישן אנפס, אחד הדגלים המדוברים של החורף. מרצדס בנז קלאב בלק, הבושם דיסקונטיניוד מלפני שנה והוא אצלנו במלאי, תראו מה זה. יש לנו גם את הספייס בומב אקסטרים, הבושם שכבש את העולם כבר שנתיים ברצף בחורף. ואחרון חביב, גם ונום 11 נמצא אצלנו גם באתר וגם בחנות, מוזמנים לבוא.